היי בנות, הלקוחה שלי חזרה למילוי וביקשתם לראות את העבודה עם ההפקה החדשה שאני עובדת איתה. אני פשוט כל כך כל כך אוהבת אותה, מלבד זה שהנוזל הוא ממש מופחת ריח, בדיוק כמו הנוזל שעד היום עבדתי איתו במשך 15 שנה. אני חושבת שההפקה הזאת תתאים גם לתלמידה וגם למקצועית. היא פשוט מדהימה, היא מישהי, היא בתחילת הדרך והיא לא מספיקה והקריל מתייבש לה. תראו כמה זמן אני יכולה להמשיך לעבוד איתה והיא לא מתייבשת, וזו הפקה שתהיה טובה לתלמידה. תסתכלו כמה זמן אני ממשיכה לעבוד וזה לא מתייבש. עכשיו מצד שני, אם אני מקצועית ואני עובדת מהר, אז אני לוקחת את הכדור ומורידה ממנו את הנוזלים, ואז יש לי בדיוק את הכדור שאני צריכה, ופה אני צריכה טיפה לעבוד יותר מהר, אז לכן זה גם מתאים לי. אתן רואות? תסתכלו. בשנייה אתן שמות כדור וממלות. בגלל זה אני מאוד מאוד התחברתי להפקה הזאת, מעבר לזה שהיא מאוד מאוד עמידה. אני כרגע מדברת איתכם, אז בשביל שזה לא התייבש לי, כיוון שבכל זאת יושבת מולי לקוחה שמשלמת כסף, אז אני לא מנגבת את המכחול, אלא אני עובדת מאוד לאט, כדי שאני לא אתבלבל. פשוט אני יודעת שאני הבטחתי לכם סרטון, אני אעבור רק את תקופת החגים באמת שיש לי כאן לחץ, ואני באמת אתן לכם את כל ההסבר, את היתרונות שיש בהפקה כזאת לעבודה. כל לקוחה, תסתכלו איזה יופי, בשנייה, כמה זמן דיברתי איתכם, נגמר המילוי. כל לקוחה שאתם נתקלים בבעיה איתה, שנשברות לציפורניים ולא מחזיק לה, זאת ההפקה בול בשבילה. אתם לא מבינות את רמת החוזק והעמידות שיש להפקה כזאת. הפקה כזאת בונים ציפורני סטליטו ארוכות שבאמת צריכים את החוזק של ההפקת האקריל. אני עובדת איתה כבר עם כל הלקוחות שלי, פשוט עם כל הלקוחות, למי שיש קצר, ארוך, זה לא משנה מבחינתי. עכשיו תסתכלו, אני עדיין עובדת לאט, אני לא ממהרת. למה? כי אני מדברת איתכם ואני לא רוצה שזה יתייבש לי באמצע ואני לא אשים לב. אז מי שמתחילה בתחום בהחלט יכולה לעבוד עם הפקה כזאת, לאט לאט לשים את הכדורים ולא למהר, ומקצועית טיפה לנגב את הנוזל ויש לה את המהירות שהיא צריכה בשנייה לשים את הכדור. תסתכלו כמה היא מדהימה ההפקה הזאת. אני טיפה מזיזה אותה, מאוד מדייקת עם המכחול עבודה, וזהו, נגמר. היא לא מתייבשת באמצע, היא לא רטובה, היא בדיוק מילאה לי את המקום שהייתה צריכה למלא. ובזה סיימתי. כמה זמן עבר מהרגע שהתחלתם לצפות בסרטון? סיימתי לה את המילוי. 10 דקות שיוף וסיימנו את העבודה. Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. אז היד השנייה של הלקוחה נמצאת במכונה, אבל תסתכלו גם את הגוון של ההפקה. איזה גוון יפה, ניודי. זאת אומרת שאפשר לשים עליו רק טופ והוא פשוט מדהים. Only you.